כדי להבין את החידוש, או ליבה של ההגות של פילון, אנחנו צריכים להגיד כמה דברים על העולם ההלניסטי שממנו הוא הושפע, שאיתו הוא נמצא במשא ומתן מאוד מורכב, ובעיקר אפלטון. אפלטון יש לו, הפלטוניזם, יש לו אצל פילון נוכחות מאוד מאוד רחבה. ובפילוסופיה של אפלטון יש הנחה מאוד עמוקה, שהעולם הקונקרטי, עולם הדברים שבו אנחנו נתקלים בנתוני החישים שלנו, הוא בעצם צל, בבואה, של עולם אמיתי יותר, קבוע יותר, יציב יותר של אידאות. האידאה היא בעצם אותו דבר מופשט, שמציין את המהות של הדבר, שיש לו קיום הרבה יותר משמעותי מהגילומים הקונקרטיים של האידאה הזאת. ניקח דוגמה, רק כדי שנסביר את המשמעות של תורת האידאות של אפלטון. ניקח משולש, כן? יש לנו משולשים, אנחנו מציירים אותם, הם מגוונים, הם לא תמיד מדויקים, הקווים שאנחנו מציירים הם לא לגמרי ישרים. והמשולשים האלה, אתה שואל, מה הופך את כולם למשולשים? הרי יש משולשים שהם עם זווית ישרה, עם זווית כהה, יש גדלים שונים של משולשים, שווי צלעות, שווי שלוקיים. מה הופך את כל המשולשים האלה למשולשים? אומר אפלטון, הם נוטלים חלק, הם שיקוף של אידאת המשולש. אידאת המשולש זה בעצם ההגדרה הגיאומטרית של המשולש, כן? מצולה של 3 צלעות שסכום זוויותיו הוא 180 מעלות. והמשולש הזה, האידאי, יש לו קיום הרבה יותר ממשי, באשר הוא יציב, באשר ניתן לדעת אותו בהכרה ברורה, באשר הוא לא מתחלף ולא משתנה. יש לו קיום הרבה יותר יציב מהעולם שלנו הקונקרטי. אפשר להגיד, בהשקפה הזאת של אפלטון יש ריקון, או אם נרצה, מובן מסוים של שלילה של ההוויה שבה אנחנו נתקלים בחיינו היומיומיים. הפילוסוף, אגב, בעולם הזה, מהי הפילוסופיה? הפילוסוף בעולם הזה פונה מעולם החושים. היות והוא מחפש הכרה אמיתית, לא השערה וסברה, אלא ידיעה. הוא פונה מעולם החושים אל האידאה, כן? במשל המערה המפורסם של אפלטון, שגם דיברנו עליו. כל בני אדם רואים את הצללים שמוטלים על קיר המערה שבה כולנו נמצאים, והפילוסוף מצליח להפנות את ראשו מן המערה החוצה אל השמש, בגלל שהוא יודע שהדברים החולפים והמשתנים הם לא ההוויה האמיתית, המוחלטת. ממנה הוא מסיק את ההוויה, הוא עולה אל ההוויה המוחלטת, אל המופשט. כך שהתמונה הזאת האידיאליסטית של תורת האידאות של אפלטון, יש לה גם כמובן השפעה על האוריינטציה אל החיים. כן? הפילוסוף פונה מן העולם הקונקרטי אל עולם הטהור של הידע של האידאות. כשאידאת הטוב היא אידאת כל האידאות אצל אפלטון. כשאנחנו קוראים את פילון, אנחנו רואים השפעות באמת מאוד עמוקות של אפלטון, אבל עם ניסיון לשמר את מה שהוא חושב, רוח המקרא, ופילון מאמין כיהודי, בעובדה שהמקרא הוא התגלות, שהוא נושא אמת, שצריך לפרש אותו באופן פילוסופי, כי יש בו את האמתות הפילוסופיות, אבל הנבואה מוסרת לנו תכנים שאין בפילוסופיה. ואפלטון, שחושב שהאידאות הן נצחיות כמו האל, לפי פילון טועה. פילון חושב שהאל ברא את האידאות, שיש רק גורם אחד שהוא לא נברא בעצמו, אלא שהוא בורא, שהוא נצחי. אבל אצל פילון יש שם עולם אידאי, יש שם אידאות
שהאל ברא, שהם בעצם פרוטוטיפים, הם מין סרטוטי אב של ההוויה, שבאמצעותה גם בוראים את ההוויה. כן? כשאגב, זה מאוד מעניין, כשפילון מדבר על האידאות בעקבות אפלטון. והנה פה האופן שבו ספרות המקרא מתפרשת באופן אפלטוני אצל פילון. צלם אלוהים הוא לא הצלם של אלוהים, כמו שאנחנו אומרים, האדם נברא בצלם אלוהים, אלא אותו צלם שאלוהים ברא, דהיינו האידאה, הלוגוס, שעוד מעט נעסוק בו, הוא הפרוטוטיפ של האדם. והעולם הזה, הפילוסופיה הפלטוני, מכניס, הייתי אומר, בפעם הראשונה בתולדות היהדות, אולי בתולדות המחשבה הדתית בכללה, את הרעיון של האל המופשט. כן? כשאנחנו עסקנו במקרא, ובעקבות קויפמן אמר, המקרא הוא לא, הפשטה אינה מצויה במקרא. המקרא לא מבחין בין העולם החומרי לאל המופשט. זאת לא ההבחנה שלו. הרעיון המונותאיסטי הוא חירות הרצון, הוא אחדות, אבל הוא לא הפשטה. ההנחה הזאת, ההפרדה בין החומר העובר ואותם הוויות שאינם קונקרטיות, שהן מופשטות, לא קיימת במקרא, אגב, היא כנראה גם לא קיימת בחז"ל. כן? השאלה אם האל הוא חומרי, גשמי, מופשט, היא לא הבחנה בינארית ששולטת בספרות חז"ל. האל הוא אישיות, לפעמים מתלבשת בדמות זו או אחרת. ההבחנה הזאת בין רוח לחומר היא לא הבחנה משמעותית וקובעת. אצל פילון, בפעם הראשונה בתולדות היהדות ואחריו בתולדות הנצרות והאסלאם וכו', יש רעיון כזה שמחייב קריאה מחודשת של המקרא, כי הרי המקרא מלא לכאורה בדימויים מגשימים של האל. אגב, שאלות שהיהודים בימי הביניים, הפילוסופיה היהודית בימי הביניים תעסוק בהם בצורה שיטתית מאוד, פילון כבר בראשית המאה הראשונה לספירה מטפל בהם. אז יש לו רעיון אחד בסיסי וראשוני, זה הרעיון של מופשטותו של האל. ופילון הולך מכאן למהלך יותר חריף. ופה הכניסה של הרעיונות האלה לתוך המקרא עצמו. המושג אחד, אחדות האל היא עיקרון מקראי חשוב. אצל פילון זה לא שהוא יחיד או שהוא מיוחד, אלא יש לו מה שהוא קורא אחדות פשוטה. דהיינו, היות והוא לא מורכב מחומר, הוא בלתי ניתן לחלוקה, אין בו גם את כל המורכבות של עולם חומרי או ישים חומרים של בעקבות כל מיני קטגוריות אריסטוטליות של מהות ומקרה, כן? הגובה שלנו הוא מקרה, למהות שלנו האנושית, צבע השיער שלנו הוא מקרה, אצל האל אין מהות ומקרים. אי אפשר גם אגב לייחס לו תארים, כי התארים האלה יוצרים ריבוי פנימי בתוכו. אז האל הוא גם מופשט, הוא אחדות פשוטה, וכאן מגיע רעיון שגם כנראה בפילוסופיה ההלניסטית לא היה, ופילון מחדש אותו, וזה שהאל לא ניתן לידיעה ולהכרה. אי אפשר להכיר את מהותו של האל. זה, לרעיון הזה יהיה הדהוד עצום בתוך המחשבה היהודית בימי הביניים שעוד נעסוק בה. הפילון הראשון שאומר אותו. יש לנו, אגב, חוקר מאוד חשוב של פילון, הארי וולפסון, שהקדיש 2 כרכים כדי לדבר באמת על התרומה המחודשת של פילון לתולדות היהודית והתרומה שלו לתולדות הדת בכללה, והוא באמת אומר, הרעיון הזה של אי ידיעת האל, חוסר היכולת להכיר את האל, הוא רעיון פילוני מובהק. כתוצאה
המחשבה הזאת. יש לנו, פילון מוסיף מרכיב חדש נוסף לתוך המחשבה הדתית שלו, והוא שמהאל המופשט הזה, שהוא אחדות פשוטה, שהוא לא ניתנת להכרה. צריכים להיות איזה גורמי ביניים שמתווכים בינו לבין העולם. וגורמי הביניים האלה הם כוחות שהוא בורא, כוחות שהם עצמם מופשטים, אבל קונקרטיים יותר ומתייחסים אל העולם. וגם ישות שנקראת אצלו הלוגוס, הדיבור, החוכמה, הנבראת של האל, זה, אם נרצה, מכלול כל האידאות כולם, השכל הקוסמי הזה שנקרא הלוגוס, שהוא כוח פעיל בבריאה עצמה, שהאל גם נוטע אותו בתוך הטבע. לרעיון הלוגוס תהיה היסטוריה מאוד חשובה בתולדות המחשבה. והלוגוס הזה הוא כוח פועל ופעיל, שמתווך בין האל הלא מוכר, האחדות הפשוטה והעולם. אני רוצה לקרוא כמה טקסטים בתוך המחשבה הזאת של פילון. אני קורא אגב, זה חשוב מאוד מבחינת הספרות העברית של ימינו, יש מפעל תרגום של כתבי פילון, שהתחילה חוקרת מאוד חשובה של פילון בשם סוזן דניאל נטף, יחד עם יהושע אמיר, ונמשך בדור השני על ידי חוקרת גם נפלאה של פילון בשם מרין ניהוף. ואני אקרא מהטקסטים של פילון שמשקפים את תפיסת האלוהות שלו, ונראה במה היא מובחנת מחדשת מהעולם המקראי החז"לי שעליו דיברנו. ופילון מדבר בהקשר של התיאור הזה של פילון, נטוע בסיפור שפילון מפרש אותו גם באופן אלגורי, אנחנו גם נעסוק באלגוריה, בתפיסת האלגוריה של פילון, שבה מופיעים לאברהם 3 אנשים, הם בעצם מלאכים, והוא מקבל אותם לביתו, והוא, כן, אל הבקר רץ אברהם, הוא מארח אותם, הם מבשרים לו על הולדת יצחק. ופילון רוצה לעסוק בשלוש הדמויות הללו. כן, אחרי שפילון מתאר בהרחבה את הכנסת האורחים של אברהם, את המפגש שלו עם המלאכים, הוא אומר, עד כאן פירוש הכתוב כלשונו, ועלינו להתחיל בפירושו על פי הרמז. הדברים הנמסרים במילים הם סמלים לדברים הנתפסים על ידי המחשבה בלבד. דהיינו, יש לנו פה אלגוריה. ובכן, כאשר הנפש כאילו בצערה היום נעטפת על ידי אלוהים בנוגה, וכל כולה מתמלאת באור מושכל, והיא בלא צל בשל קרני הזוהר הנשפחות סביבה. כן? הנפש הזאת נמצאת בהארה מלאה. היא תופסת מראה משולש של הוויה יחידה. אנחנו יכולים לראות למה פילון מושך את המחשבה הנוצרית גם. מראה משולש של הוויה יחידה. האחת כשל ההוויה עצמה, ושני האחרים כשל הצללים המוקרנים ממנה. דהיינו, שלושת המלאכים האלה הם בעצם סמלים של הוויות יותר גבוהות, שהן בעצם הוויה אחת, שהיא נתפסת בשלושה גוונים. כן, דבר מעין זה קורה גם לחיים באור המוחש, שכן לעתים קרובות עצמים עומדים או נעים מטילים בעת ובעונה אחת שני צללים. ברם אל יבין אדם צללים כמשמע לגבי אלוהים. יש כאן שימוש קלוקל במילה לשם עברת העניין בלבד, מאחר שלא זו האמת, אלא כפי שיאמר העומד קרוב מאוד לאמת, האמצעי הוא אבי היקום, שנקרא בכתבי הקודש בשמו הנכון ההווה. כן? דהיינו, האמצעים משלוש הדמויות הללו הוא ההווה.
ואלה משני צדדיו הם הכוחות הקדומים והקרובים ביותר להווה, כוח הבריאה וכוח המלכות. זאת אומרת, יש לנו את האל, ההווה. אגב, זה מאוד מעניין, הדימוי של הגורם האמצעי הזה, שהוא האל, שהוא נקרא ההווה. פה פילון מרמז לנו לשם הוויה, י' ה' ו' ה'. אצלו האל הזה, האחד, המופשט, הוא הוויה טהורה, הוא ישות טהורה של הוויה. בצידיו יש עוד שני כוחות, אגב, כוחות שנבראו ממנו, ואלה משני צדדיו הם הכוחות הקדומים והקרובים ביותר להווה, כוח הבריאה וכוח המלכות. כוח הבריאה נקרא אלוהים, כי בו הוא כונן וסידר את היקום, וכוח המלכות אדון. כי מן הדין הוא שהבורא ימשול וישלוט בנברא. זאת אומרת, יש לנו פה תמונה מאוד מעניינת של האלוהות, שהאל המופשט הזה, מה שנקרא ההווה הטהור, ישות טהורה של מציאות, יש לה שני כוחות בצידה, שהם כוחות ברואים, אבל קרובים אליה ביותר. האחד הוא שם אלוהים, זה מאוד מעניין, שם אלוהים מציין אצל פילון כוח סמוך לאל שנברא. השני הוא שם האדון, אדוני, שהוא כוח הדין, ובעצם האל מנהל את העולם באמצעות שני כוחות שבצידיו שהם כוח הבריאה והחסד, כן? כוח הרחמים, כי הבריאה אצל פילון היא אקט של חסד, של שפיעת חסד, וכוח הדין. כך שיש לנו פה כבר אל מופשט, הנה רעיונות במובן מסוים לא מקראיים, במובן מסוים גם לא חז"ליים, יש לנו אל מופשט, יש לו כוחות שמתווכים, שני כוחות שהם אלוהים ואדוני, נקראים אלוהים ואדוני, והכוחות האלה אגב מאוחדים על ידי הדיבור, הלוגוס, הדיבר. ורק להעיר פה גם הערה מאוד מעניינת על הקשר בין פילון לחכמים, לספרות חז"ל. גם חז"ל מכירים בעובדה שלאל יש שתי מידות, מידת הדין ומידת הרחמים. והאל מנהיג את העולם במידות האלה. מידת הדין היא מידה שקובעת את הגמול המדויק וכו', אבל מידת הרחמים היא החומלת והסולחת, והעולם לא יכול להתקיים רק בדין. כן? יש מדרש, אנחנו יודעים שהרעיון הזה הוא רעיון קדום בספרות התנאים, ונמשך הלאה. יש מדרש שאומר, קורא את הפסוק, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, לא כשאלה. אברהם, לכאורה בפשט הפסוק, אברהם עומד לפני האל כשהוא עומד להחריב סדום, והוא אומר לו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, יש עוד אנשים צדיקים בסדום. חז"ל קוראים את זה, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. דהיינו, מי שרוצה להיות שופט של כל הארץ לא יכול ללכת רק בדרך המשפט, כי אף אחד לא שורד רק במשפט. יש גם חמלה, יש רחמים, ויש לנו מידת הרחמים. אלא, ופה אולי הבדל מאוד מעניין, שבספרות חז"ל, שם אדוני, דהיינו שהוא השם שבו באמצעותו אנחנו קוראים את שם י' ה' ו' ה', כן? כך מכנים את שם י' ה' ו' ה' כשאנחנו קוראים, הוא מידת החסד, ושם אלוהים הוא מידת הדין, אצל פילון הוא בדיוק ההפך. זה מעניין פה, יש איזו הבנה שהחיים או האל מתנהל בעולם במיצוע של שתי מידות. אגב, צריך לזכור שאצל חז"ל אלה לא מידות שנבראו ושנמצאו בסמוך לאל, כמו אצל פילון, אלא הם אופני היחס האלוהי בעצמו. והאל הזה, אצל פילון, שהוא שם הוויה טהור, כן? הוא אל לא אישי, שיש לו, כמו שאמרנו, שני כוחות ברואים שבאמצעותם הוא פועל, שאחד הוא אלוהים והשני הוא אדוני, כמו שאמרנו, הם מוחלפים מספרות חז"ל היותר מאוחרת. האל הזה הוא לא אישי. בספרות חז"ל, אגב,
לא רק שהמידות האלה הן לא מידות ברורות, הן צורות התייחסותו של האל עצמו לעולם, גם מידת הרחמים היא שם י' ה' ו' ה'. דהיינו, הי' ה' ו' ה' הזה הוא לא הוויה תאורה מופשטת של מציאות, אלא היא פרסונה יותר אישית, חומלת, מטיבה וכו'. זאת אומרת, מה ראינו עד עכשיו בעצם? ראינו תפיסה תיאולוגית חדשה בשני גורמים מאוד חשובים, הרעיון של הפשטת האל, האחדות הפשוטה שלו, האי היכולת להכיר אותו ומה שהוא הוויה תאורה לא מובחנת, שנזקקת לתיווך של גורמים נבראים שהם האידאות, הלוגוס, שני הכוחות הללו של מידת הרחמים ומידת הדין, אלוהים ואדוני, כל אלה מרכיבים חדשים בתוך התפיסה היהודית, שהמקרא וחז"ל במובן עמוק לא מכירים אותם. הם תוצר של המפגש של היהדות ההלניסטית עם העולם הפילוסופי שנמצא בסביבה. אחד הדברים שהמהלך הזה מוליך, שאני רוצה לעסוק בו בהרחבה, זה גם עמדה פרשנית חדשה. ראינו אגב כשפילון אומר, בוא נדבר על ההוויות האלה. הוא נוקט בשיטה פרשנית אלגורית, דהיינו, ברעיון הזה שדימויים קונקרטיים, היסטוריים במקרא, הם בעצם ייצוג, סמלים של הוויות מופשטות יותר. כן? זה באמת איזה מין מבנה אפלטוני כזה, כן? יש לנו אובייקטים קונקרטיים שהם שיקוף חולף לרעיונות נאצלים, נשגבים, נצחיים וכו'. ופילון בעקבות צורות הקריאה הפילוסופיות שמתפתחות בעולם ההלניסטי הפילוסופי של הומרוס, של קריאת הטקסטים ההומריים והמיתולוגיות היווניות, קריאות אלגוריות, פילון מפעיל אלגוריה מאוד שיטתית בפירוש המקרא שלו. כן? החידוש הנוסף אחרי רעיון ההפשטה זה בעצם חידוש שהוא מתנהל דרך המדיום של הקריאה האלגורית של המקרא, שאני ארצה לעסוק בו.